ברוכים הבאים לכנס הזה שכותרתו יחסי ישראל-אירופה, האתגר, הפוטנציאל ומימושו. ולפתיחת הכנס אני רוצה להזמין את ג'וליה אוברמייר. ג'וליה היא לשעבר חברת הפרלמנט הגרמני הבונדסטאג, וכיום מנהלת הקרן המארחת, קרן הנס זיידל בישראל. ג'וליה, פליז. הנס זיידל פונדיישן ישראל has been working on fostering the bi-national relations between Israel and Germany since the establishing of our Jerusalem office in 1979. The foundation, which is politically aligned with the German Bavarian CSU party, works in Germany and abroad in the service of peace, democracy and development. לישראל ואירופה מערכת יחסים מיוחדת. מערכת המבוססת על סט ערכים ותפיסות עולם מקורבות. קרבה גיאוגרפית וקשרי מסחר לאורך השנים. יש שיגידו קשר טבעי. אירופה היא מקור התנועה הציונית וקור מחצבתו של חלק גדול מהעם בישראל ומיהדות התפוצות. רבים בישראל שואפים להתקרב למודל האירופי בכל הקשור לתחומי חברה, כלכלה, חינוך ותרבות. במיוחד בימים האלו, המאתגרים כל כך, מבחינות רבות, חיוני לפתח קשרים קרובים ואסטרטגיים בין ישראל ובעלות בריתה באירופה. בראש ובראשונה, האיחוד האירופי. ראשון הדוברים היום הוא השר דוקטור פלוריאן הרמן, ראש נגידות המדינה של מדינת בוואריה בגרמניה. הנה דבריו, בבקשה. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde Israels und Bayerns. Zunächst möchte ich Ihnen auf diesem Weg herzliche Grüße von unserem Ministerpräsidenten Dr. Markus Söder übermitteln. Die engen Beziehungen zwischen Bayern und Israel sind etwas Besonderes und Kostbares. Die heutige Veranstaltung unterstreicht die freundschaftlichen und festen Bande, die Israel und Bayern geknüpft haben. Bayern wünscht sich einen kontinuierlichen Ausbau der Partnerschaft mit Israel. עכשיו אנחנו שמחים מאוד לארח את שר ההתיישבות ואיש הליכוד, מר צחי הנגבי. מר הנגבי, השאלה הראשונה שלי אליך, האם בכלל לדעתך נכון לישראל להשקיע בחיזוק היחסים עם האיחוד האירופי? החיבור בין ישראל לאירופה הוא חשוב, הוא טבעי, והוא ממצא חלק מאוד קטן כרגע מן היכולות, מן הפוטנציאל שלו. אני אמרתי לא פעם ל-High Commissioner, הנציבה העליונה מוגריני, שאיתה הייתי בקשר לאורך שנים, שחייבים לעשות הפרדה בין החיבור הכלכלי לישראל, שיתוף הפעולה, היחסים באינספור נושאים אזרחיים, ומחלוקת מדינית שקיימת. הישראלים רוצים יותר מכל אירופאי להגיע לשלום עם כל שכנינו. אבל אנחנו גם יודעים את המחיר, את הסכנות, את האילוצים, זה עניין ישראלי. לא האירופאים יחליטו עם שתי מדינות או לא שתי מדינות, עם ויתור כזה, עם לא ויתור כזה, עם חלוקת ירושלים או לא חלוקת ירושלים. תעשו הפרדה. עכשיו, האירופאים לא עשו את ההפרדה הזאת, ולכן עדיין יש יותר מדי מכשולים בדרך לחיבור. האיחוד האירופי הוקם אחרי מאות שנות מלחמה, וסיען שתי מלחמות עולם עקובות מדם, עם עשרות מיליוני הרוגים וחורבן שהמיתו ברחבי היבשת. מדינות שהיו אויבות מושבעות מצאו את הדרך לשיתופי פעולה ודרכי שלום. אירופה הפכה לגורם משמעותי במאזני הכוחות בעולם. התופעה של האיחוד האירופי, שבכלל של תהליך אינטגרציה אירופית, היא תופעה מאוד ייחודית בעולם. אין לה אח ורע. בשום מקום אחר בעולם מדינות לא ויתרו על חלקים מהריבונות שלהן והעבירו אותן לסמכות מעל המדינה, שהיא מחוקקת חוקים. לא בלעדית, כן? גם המדינות ממשיכות לחוקק חוקים. אבל היום אנחנו במצב שרוב החוקים יוצאים מהאיחוד האירופי. יש פרלמנט אירופי. הדוגמה האירופית היא מתנה קונספטואלית למדינת ישראל. אפשר לקטר כמה שרוצים על עמדות פחות נוחות מבחינה מדינית או פוליטית, אבל אירופה כאן ותמשיך לתת לנו דוגמה איך אפשר להתנהל בעולם תרבותי ופתוח. האיחוד האירופי הוא שותף הסחר הראשי של מדינת ישראל. אין שום גוף אחר שמתקרב אליו. הכלכלה שלנו היא כלכלה מוטת ייצוא. שליש מהכלכלה שלנו מסתמך על זה שאנחנו מייצאים מחוץ לישראל. ושותף הסחר המרכזי של ישראל הוא האיחוד האירופי. כשאנחנו מדברים על הקשרים בין ישראל לבין אירופה, אנחנו מתמקדים בדרך כלל בקשרים בין הממשלות, בין משרדי החוץ, אבל
יש חשיבות רבה גם לעבודה הפרלמנטרית בשני הצדדים, בקידום שיתופי פעולה, אגודות ידידות פרלמנטריות, ובעיקר ביכולת לקיים מערכת חיה, נושמת, של דיאלוג קבוע וקשרים על בסיס אישי. ועל כך אנחנו רוצים לשמוע שניים. חבר הפרלמנט האירופי מרקוס פרבר, יושב ראש קרן הנס זיידל, וחברת הכנסת רדיר כמאל מרח, יושב ראש קבוצת הידידות בכנסת. הנה. Welche Rolle kommt den Parlamenten zu bei der Gestaltung der Beziehungen zwischen Europa und Israel? Ich denke, wir müssen uns über eines im Klaren sein. Der Staat Israel ist die einzige parlamentarische Demokratie im Nahen Osten. Aber auch wir als Hans-Seidel-Stiftung pflegen den Austausch der Parlamentarier sehr intensiv, weil dadurch wird etwas lebendig, was uns miteinander verbindet. Die Demokratie, das Rechtsstaatsprinzip, die offene Gesellschaft. Das ist eigentlich das Muster für die ganze Region. כולנו כנבחרי ציבור צריכים לטפח את היחסים שלנו עם אירופה, עם האיחוד האירופי, מתוך הבנה לעובדה שלו יחסים אסטרטגיים חשובים לשני הצדדים, הן לאיחוד האירופי והן למדינת ישראל. והתפקיד שלנו לבוא תחת המטריה של דיפלומטיה פרלמנטרית ולטפח יחסים. ישראל להבין כמדינה וכמדיניות את חשיבות היחסים, להגדיר מה המטרה מיחסים אלו, מה היא רוצה מאירופה, איך היא תופסת את אירופה, כי אירופה היא השכן הטוב. מזה כשני עשורים ובייחוד בעשור האחרון, נמצאים יחסים מיוחדים אלה במה שנראה כמסלול התרחקות. פערים מדיניים הולכים וגדלים באשר לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני, הפכו לגורם בולט המשפיע על יחסי הציבור לאיחוד האירופי. הוא נתפס כיריב. הקשר של ישראל עם האיחוד האירופי הוא יעד אסטרטגי מהמעלה הראשונה. האם ישראל עושה מספיק בניסיונותיה לשמר ולחזק אותו? And like in any relation, if you want to keep it in a good manner, you have to invest in it. Germany has been investing in the relationship with Israel for many decades. At the end, it's between people. אם ישראל תשקיע עשירית ממה שהיא משקיעה בארצות הברית, בקשריה עם האיחוד האירופי, היא תתרום לביטחון החברה הישראלית ולחוסנה לאין שיעור. ועכשיו, כדי לדון בשאלות שאותם רוצה ללבן הכנס, אנחנו מארחים כאן פאנל מכובד ובכיר. הציונות נולדה באירופה, על בסיס העליית הלאומים באירופה במאה ה-19. אנחנו במידה רבה חלק מהעולם האירופאי, וכך בנינו כמדינה, לא לפי מודל ניו יורק, ולא לפי מודל בגדד, ולא לפי מודל פינלנד. המודל היה באמת אירופה הקלאסית. ולכן הקשר הוא הרבה יותר עמוק, הוא לא רק קשר פוליטי, דיפלומטי, כלכלי, שאפשר להגיע אליו. ביום המאבק הוא מאבק גדול בין העולם החופשי לבין עולמות אחרים. הפוטנציאל לא ממומש ולא בטוח בכלל ביחסנו עם אירופה. זה כיצד על רקע הוויכוחים בינינו אנחנו יכולים לפתח הידברות עם הדור הצעיר האירופאי, למצוא שפה משותפת ולהישאר בתחום הזה של רעיונות אירופיים והידברות עם אירופה. גם הממשלות צריכות לפעול, גם הרמה של השלטון המקומי צריכה לפעול, וגם ההידברות. צריך להתייחס לפיל שבחדר. הנושא הפלסטיני תפך לממדים שמאפיל על המון מהפוטנציאל הלא ממומש של הסכם אסוציאציה והסכמים אחרים. שיתופי פעולה מדעיים, שמיים פתוחים, כל הדברים הללו קורים, לשמחתנו, אבל מעוכבים, סובלים. פעילויות מבורכת, למשל, של שר החוץ גבי אשכנזי, שאנחנו רואים שמנסה בהחלט, בצורה ברורה, לעורר את הסכם האסוציאציה, אם הזכרתם, שמאז 2012, כמדומני, לא התכנסה מועצת האסוציאציה, שזה מפגש בדרג בכיר, פוליטי, של לקדם את הנושאים שקפואים, לצערנו. האיחוד האירופי הוא נושא הדגל, הוא המשקיע הגדול ביותר בעולם, השקעות זרות. ישראל גם, זה תחום נורא חשוב בשבילה. תכף נחזור להמשך הדיון, אנחנו רוצים לעשות הפסקה קטנה כדי לשמוע על המאבק בתנועת ה-BDS, תנועת החרם נגד ישראל, ומי שמובילה מאבק כזה בחקיקה בגרמניה, היא גטה קונמן, היא סגנית ראש מפלגת ה-CDU, CSU, בחברת הבונדסטאג שם בגרמניה, הנה. Denn BDS
ist keine Kritik am Staat Israel. Die wäre legitim. BDS ist demgegenüber antisemitisch. Deshalb sage ich persönlich, sagen wir als CDU-CSU-Bundestagsfraktion, es darf keinen Platz und keinen Raum für BDS geben. Nicht in öffentlichen Einrichtungen, Schulen, Universitäten oder Kirchen. קודם כל צריך לזכור, אירופה נלחמת בתוכה, מאירופה. האם אירופה היא מה שקורא אדון אורבן, illiberal democracy? זה אירופה, דמוקרטיה לא ליברלית, יש לה שמות אחרים, ויש לו שותפים רבים שגדלים במקומות שונים. או שאירופה היא אירופה היפה, הטובה, שדיברנו עליה קודם. זאת שאלה שלא פתורה. אירופה, לפי דעתי, באופן כללי, תומכת בישראל כמעט בכל עניין. מול הסורים, מול האיראנים הם היו איתנו. ההתפעלות מהטכנולוגיה הישראלית, מהיזמות, הסטארט-אפ ניישן, תראה את זה באירופה בכל מקום, תראה צעירים אירופאים באים בתיירות ישראל, מתים על תל אביב. ישראל היא מודל לדברים מאוד יפים, להפך, הדרישות ממנה הן גבוהות יותר מאשר ממרוקו מול סהרה, בגלל המעמד המיוחד של ישראל כסיפור של עשיית צדק היסטורי לעם היהודי שנשחט באירופה. ברגע שהשיח עבר, זה נשמע יותר טוב באנגלית, from annexation to normalization, מסיפוח לנורמליזציה, והסיפוח יורד מהבמה, הם היו מאוד רוצים שגם נצהיר שזה יורד לנצח, זה לא יקרה. השיח עם האירופים משתפר באופן משמעותי ביותר. כמות הפרויקטים הישראלים בממוצע עולה על פרויקטים מכל מדינה אחרת. זה ישראל באמת, כמו שאומרים אנשים באנגלית, לא צריכה לשים את כל הביצים בסל אחד, וזה לא רק אירופה. מצד שני, באותו הבל פה צריך להדגיש שאי אפשר לוותר על היחסים עם אירופה מבחינת ישראל. אנחנו שחקן. זה הציונות, אנחנו לא רק אובייקט, אנחנו גם סובייקט, אנחנו עושים דברים. ויש לנו כוח לא מבוטל, ואני חושב שאנחנו צריכים להיות האינטרס של ישראל בראש. מטוסי מיסטר ואורגן וסופר מיסטר ומיראז', וכך ניצחנו בששת הימים. לא היה אמריקה, לא הייתה קיימת, אמריקה באה אחר כך. הדברים משתנים, צריך להיות גם רחב וגם ארוך טווח. מדינאים, להבדיל מפוליטיקאים של הרגע, צריכים להסתכל לטווחים יותר ארוכים ויותר רחב. ומה צריך לעשות? צריך לפתח את הקשרים האלה, ועם אירופה הפוטנציאל גדול. כרגע, אם אני מסתכלת עשור קדימה, מאוד חשוב לשמר את ההידברות עם הדור הבא. אלא עבודה סיזיפית במידה מסוימת, מסודרת, לחפש כל פרצה אפשרית להתקדם, ולא לפספס, ובוודאי לא לשבת על הגדר. השאיפה לעתיד טוב יותר. המשימה היא של מנהיגי המדינות. אבל המציאות של השנים האחרונות מראה שלא מעט שינויים צמחו מלמטה. מהדחיפה של העם וקהלי הבוחרים. Thank you all for participating in this discourse. Let me conclude the event with a modified quote from Minister of State Dr. Florian Herrmann. For Israel and Europe, the best way to foresee the future is to shape the future themselves. Thank you very much. Laila Tov, guten Abend and goodbye from Tel Aviv.